אתם זכיתם היום, אם תבינו מה אני אומר ותעשו, הרווחתם את החיים שלכם. הרווחתם את החיים. הן בביטול מצוות עשה, והן בעבירה שלא תעשה, יש שני עניינים. גם בנפש, ושאדם ממרה את פי השם. ברגע שאדם אכל מאכל איסור, נסתם הלב שלו ונעתם לחוכמה. זה אומר רגע זה הוא סתום. ומלתם את עורלת לבבכם, שיהיה הלב שלכם פתוח לדעת את האמת. איך אדם ידע את האמת אם הלב סתום? הוא נשאר בהמה. אדם אוכל נבלה וטרפה. אתם יודעים מה זה לאכול נבלה וטרפה? הוא נהיה בעצמו נבלה וטרפה. זה נקרא חוטא. וגם אם הוא אכל בשוגג הוא חוטא. יש לו פגם בנפש. הוא ימרה את פי השם. ואין לו יראת שמיים בגרוש. ולא אכפת לו ולא מזיז לו. ואת ראש השנה הוא העביר עם נבלות וטרפות. ראש השנה ביום הדין. הוא בא להתפלל עם נבלות וטרפות. היה פעם אצלי עובד עורך וידאו שבא מבית שלא יודעים כלום ממצוות. אחרי שנתיים אני שואל אותו, תגיד לי, לא השתכנעת מכל ההוכחות שאני מדבר והכל? הוא אומר לי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אין לי שום שאלה, ברור לי שאתה צודק. אמרתי לו, אז למה אתה לא עושה? הוא אומר, זה לא מדבר אליי. לא, לא, אין לי משיכה לזה, שום דבר. כתוב שעבירה מטמטמת ליבו של האדם ובפרט מאכלות אסורות, בוא תפסיק שבועיים. אל תאכל כל מה שאתה רגיל לאכול, מסעדות והכל, ובוא נראה אחרי שבועיים מה יקרה. שבועיים הבן אדם היום בעל תשובה, מקיים הלכה בדקדוק, עושה הכל מאלף עד תו. זה מה שמנע ממנו הרגש למצוות, לקדושה. אז היום שאדם חי ויכול כל רגע לעשות תשובה והוא לא מנצל את זה, זאת טיפשות שאין כדוגמתה. זה לא לנצל את החיים לעולם הזה ולנצח. אלא בגלל שכל הציבור מתחיל להאמין, ואלפים ורבבות, משפחות מישראל, הפסיקו לאכול ממש בשר ועופות, הפסיקו לגמרי, הגעילו את הכלים. כי אם אתם ממשיכים לאכול בכלים האלה, שהיה בהם ודאי נבלות וטרפות, אז כל מה שנכנס לסיר, נבלות וטרפות. אם הוא לא יזכה לחזור בתשובה מזה, הוא לא יצא מהגיהנום. החפץ חיים אומר, על פעם אחת שאכל איסור, חייב להישרף בגיהנום, חייב. אי אפשר להוציא ממנו את הטומאה, לא יתכפר לו. עד שיבואו עליו ייסורים שימרקו לו את הכל לגמרי. כמה זמן ייסורים? שנה, 10, 20, 30, מחלות, צרות, רדיפות, הפסדים, סכסוכים, גירושים, מה לא? והוא שואל למה יש לו צרות, אז יש לו מצרות. מה עשית עד עכשיו? עברת ייסורים, צפצפת על התורה, על הקדוש ברוך הוא, עשית מה שאתה רוצה. מה חשבת? אתה בעצם עבירה הזמנת את העונש. ואם אדם עבר עבירות ויש בהם חילול השם, זה כבר לא יעזור לו. זה כל החיים שלו ייסורי, רק שהוא ימות יתכפר. מה זה חילול השם לדוגמה? אדם שעובר על עבירה אחת קבוע. אדם אוכל נבלות וטרפות קבוע, כי הוא אומר, עזב אותך בחייאת, מה זה? אפשר בלי לאכול בשר ועופות, מה אתה נורמלי? זה מומר לדבר אחד כמומר לכל התורה כולם. אדם נוסע בשבת, אדם הולך ברחוב עם סיגריה בשבת, זה חילול השם, זה מעבר לחילול שבת, יש פה גם חילול השם. כל בעל תשובה צריך לרדוף אחרי פעולות של חסד, לעשות חסד, ולרדוף אחרי האמת. וברגע שהוא יעשה את מה שאנחנו נאמר עכשיו, הוא גמר בכל, ולא יהיה לו איסורים, הוא יזכה לחיי העולם הבא, והכל יהיה בסדר. מה הוא צריך לעשות? הנה כאשר האדם, מדובר על בעל תשובה, משתדל לתמוך ביד האמת, על כן בהרבות פעליו לקדש את השם, ונסלח לו מעוון החילול בחסד ואמת, יכופר עוון, וביראת אדוני סור מרע. חסד למי שאינו בעל תשובה זה לא מכפר לו שום עוון. תורם בית כנסת, תורם ספר תורה, עושה חסדים, נותן, מאכיל יתומים, הוא יקבל שכר על מה שהוא נתן חסדים, אבל לא מכפר עוונות. כל מי שמהנה תלמידי חכמים מתכפרים לו עוונותם. השתבח הבורא, תראו כמה אפשר, כמה דרכים נותן הקדוש ברוך הוא כדי שהאדם יוכל לכפר אפילו ברגע האחרון של חייו.
ואם בן אדם עושה בעל תשובה אחת, אחד, הוא מכסה את כל החסרונות שהיו לו בימי חייו, בין בגלגול זה, בין בגלגולים קודמים. אז מי שעשה את ההרצאה הזאת ויצא מפה בעל תשובה אחת, תראו כמה הרוויח. אבל כמה יש חכמים כאלה מעטים. היום, מי ששמע את הדרשה הזאת ויקיים, הרוויח את חייו בגדול. והזכות הזאת היא שייכת לאלה שארגנו, השקיעו, טרחו, מימנו וכו'.